מקריס קריסטל, מקריס קריסטל, הרב מקריסטל, המוח שלי עוד רק חושב על קריסטל, מדליק ריזלה, מוריד קריזה, הרב מרגיסטם, המוח שלהם רגע יושבים על. האנשים מדברים הרבה על מה שבא לי שג יכול להיות, תבדוק תבדוק, אל תספר תידות, קרבן האותיות, תראה אותיות, למה זה כואב שיש מיליון אבויה בטירון, רפרים שנים באולפנים אני עדיין בטירות, בחורים פותחים על מחירות של 10 קלי הוז, בא לי שג נתפס עם הסנדק שתק בחקירות, מאזינים יודעים מה אמיתי מה בא מהרחוב, תגידו, נראה לי שנדפקתם מהגל איכות. אנשים דופקים מחיר, שורפים את העיר בשביל גרגיר, אנשים שאתה לא מכיר, רופאים חבר שלך יחסיר, לקחתם מצבים, אתם לא ידעתם להחזיר, הפכתם עקרונות לבני סונות, הכל בשביל מחיר, אתם עושים את הכל בשביל מחיר, עדיף לא להיות מלהיות רוט, כבוד אצל בכיר, אתה מסכים, אחי, אם לא תוציא סכין, נמאס לך בדעות שלך, עוד עזוב את המסכים, אתם קוקסינלים חבר'ה מתספחים, בטיקטוק אתם אופס בפנים שלי מחייכים, אין תלונות, אין תמונות, אין שאלות על אקדחים, מקסימום זה בא לכם שחטה 2,150, אתם טיפשים, טיפשים עושים דברים, טיפשים קרישים עושים ההפך, הכריש בונה מסלול והטיפש הולך בדרך, הטיפש הולך ראשון אז הוא מרגיש שהוא קצת גבר, בזמן שהכריש מחכה שיפול לקראת הברך, בא לי לא בחור רשע, בא לי לא כזה מקושר, בא לי שג אוכל תסביר שאתה מסתכל